טבעת קסם. אנחנו לוקחים את חוט העבודה, משאירים זנב ארוך ומשתמשים בשתי האצבעות כדי לעשות עיגול בהצלבה, שהחוט נמצא מעל הזנב. אנחנו ניקח את המסרגה, נכניס מתחת לחוט ונמשוך את חוט העבודה. עכשיו בעצם יש לנו טבעת וזנב, וכדי לייצב את כל הטבעת הזאת אנחנו נעשה עין שטוחה, שאותה אנחנו לא סופרים, ועכשיו אפשר להתחיל לעבוד. לתוך טבעת הקסם אנחנו נסרוג את מספר חצאי העמודים שמופיעים בהוראות הסריגה. בדרך כלל מדובר על 6 חצאי עמודים. סורגים לתוך הטבעת, מושכים את החוט וסוגרים לחצי עמוד. זה חצי עמוד הראשון. שימי לב כשאת סורגת לסרוג מעל שני החוטים, החוט של הטבעת והחוט של הזנב. נעשה עוד 5 חצאי עמודים. לאט לאט במהלך הזמן את תרגישי איך הכי נכון לך להחזיק את הטבעת, כך שהדברים לא יזוזו לך יותר מדי. נעשה עוד 2 חצאי עמודים. יש לנו עכשיו סך הכל 6 חצאי עמודים, וכאן מתחיל הקסם. אנחנו לוקחים את הזנב ומושכים ומהדקים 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 חזק עד שהחור באמצע נסגר ונוצר לנו עיגול. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6 חצאי עמודים, ובדרך כלל עכשיו אנחנו נתחיל לסרוג בספירלה. זאת אומרת, לא נהדק, לא נסגור בעין שטוחה, אלא ממש ניכנס בחצי עמוד הראשון ולתוכו נתחיל לסרוג.